זה בית הכנסת, הייתה בית כנסת בסגלון. ומבית הכנסת, בין קומה שישית לשביעית, ורצה לגן של אפשרויות. אש. ריח הצחנה של הפיפי, אפשר להבין שהגיע מכל עבר. אתה יודע מה הבעיות שלי, אתה יודע בדיוק מדוע יש לי אותם, ואתה יודע בדיוק מה היה לעשות. אתה יודע והכל. שתקחו חללים גדולים שלא בשימוש ובחדרי מעבר, בעולמות מעבר, במקום שאמור להיות וואו והיה אמור כמעט ולא, וחזרה למה שאנחנו מכירים תוך התחנה, אבל אין הרבה אקשן פה. בלב של האוטובוסים שנוסעים לתחנה מרכזית, לא אחי יומה, אבל זה המקום. אז כל מקום יש את הסגנון של מכל הלב, איפה הלב, הוא נמצא פה, אבל חפשים אותו. שאלה אם יש לב, כל אחד והאוונגרדיות שבאמנות המקומית שלו, וכל אחד יכול לקחת את זה לעני שלו, מה שיפה באמנות.